קודם כל, זאת הדוגמנית שלנו. סמנתה. לא, סתם. מתן, אחותי החמודה, שמה שהבנתי, את ממש אמרת אותה, אז נעשה לה היום קליק. אז בואו נתחיל. דבר ראשון שתצטרכו זה כמובן מחליק. אז אחרי שהקמתם אותו, כאילו שמתם אותו בחשמל והוא מתחמם כמה דקות, ואז הוא נהיה ממש חם שאתם לא יכולים לגעת בו, תקחו כפפה ותשימו ליד, כדי שאם אתם נוגעים בשיער חם לא יסרוק לכם ביד. אז בואו נתחיל, השלבים הם ממש פשוטים. קודם כל תשימו על השיער מגן מפני חום. אני סורי אבל אין לי על מקרובת השיער שלי כשאנחנו לחום שלך. אני מקווה שאתם לא. אני מקווה שאתם לא, ואני באמת אקנה בקרוב. אז בואו נתחיל. טוב בנות, אז אנחנו נחצה את השיער על כמה חלקים. You wanna know how to make me smile? Take control.